מערכת DVR Standalone עובדת עצמאית ללא צורך במחשב, שומרת את ההקלטות על הארד. כיצד נחבר מצלמות אבטחה אל המערכת? שלב א', חבר את כבל הוידאו אל הוידאו אאוט במכשיר הסטנדלון ואל מסך הטלוויזיה בווידאו אין. ניתן גם לחבר את המכשיר למוניטור כמובן. שלב ב', נחבר את המצלמה. במקרה הזה מדובר במצלמת אינפרה, 24 לדים. נחבר את ה-BNC אל המצלמה והכנס אל הוידאו אין במכשיר הסטנדלון. שימו לב, יש לנו 4 חיבורים למצלמות אבטחה. 4 וידאו אין, 1, 2, 3, 4 ל4 מצלמות אבטחה. נחבר את הספק אל המצלמה ונחבר ספק 4 אמפר אל מכשיר ה-DVR סטנדלון. המערכת עובדת, כפי שאתם רואים, נדלק, נורה ירוקה נדלקה. על מנת לבצע הקלטות, נלחץ על כפתור עיגול ריבוע, שזה רייס הקלטה, והנורה האדומה נדלקה. משמע המערכת מקליטה. ניתן לכוון את המערכת שתקליט לפי גילוי תנועה או הקלטה רציפה. נפסיק את ההקלטה על הכפתור, נלחץ שוב. הממשק, כפי שאתם רואים, מאוד ידידותי למשתמש. יש לנו אחורה, קדימה, פליי, פאוז, הקלטה, מניו על מנת להגדיר את הגדרות המערכת, פליי של מצלמה 1, מצלמה 2, 3 ו-4. ניתן להתקין את מערכת DVR Standalone בבתים פרטיים, בעסקים ועוד.